עבר אבל זה כבר לא משנה את הדברים, תקווה הייתה תקווה לך חדר פה ורק גברים, גברים שמנסים לדבר ומסתכלים על הבנות. עם כל הכנות אני לא יכול להיות עם אלה שכנות, אני לא יודע מה לומר אז אני לא מדבר, סותם את הפה שלי, אני לא מצליח לקטר כי הדבר היחיד שיוצא פה כמו קיטור עכשיו זה האישון שלי. אבל אני יודע שאני מאוד מאוכזב ממך ילדה ולמה את הלכת, ימים רבים אני רוצה להיות פה מהלך, המהלך שלי הולך ואני מנסה להיות איתך סיבוב קטן ונשיקה ואז אני שלך ילדה. תביני שאני לא מבין אותך כמו עוד אחד, לא בן זונה שעובר וחוזר, אני לא מנסה להיות אף אחד, לא מנסה לדבר או מקטר אבל פתאום עוד אחד הולך ילדה. תביני שאני חלש מולך. חלש מולך וזה מסתבך עוד אחד ועוד בן אדם שעבר, אין לי מה לעשות כי כל דבר פתאום הופך להיות דבר וזה נגמר, אני לא כל כך מושלם. אם את רוצה לדבר לא תביני שזה דיבורים וזה לא סתם, אל תדברי איתי, אני רק בחור של מעשים, לא מנסה לדבר כי רושם ראשוני זה דבר מרשים, לא מנסה להרשים, מנסה להיות מי שאני. ילדה תביני שאני אחד ואין עוד כמוני, אבל אני לא מנסה לדבר ואין לי את הסרט הדיברות, הדיבור היחיד שאני יודע זה לראות או לא לראות, לא לרמות אנשים שמנסים ללכת איתך, אל תוביל עיוור לבור שהוא מבקש עזרה. אני מנסה לשנות את הדעה שלי אבל אני לא משתנה, עוד בחור שעבר ועוד נהג מונית אפילו מונה, אני לא חונה בחניה כי את חונה שם כבר ממזמן, אני לא רוצה להיות עוד בחור שיפיל לך את כל המזומן. מן אל תבין על מה אתה מדבר, אני לא חולם על הכיפורים ולא יכול יותר עוד בן אדם שיעבור, קשה לי לדבר. תבין את הבן זונה, תרשים אותו יותר מהר ילדה, מתי תביני ותפנימי שאני שלך, כל היום בלילות אני חולם על להיות איתך, אמרתי לך כבר שזה יהיה אנחנו, רק תביני שזה לא יהיה פה אנחנו לבד כי כל בן אדם שני יפתח לנו העין הרע, וכל ילדה שנייה תביני כי אתה רעה, ילדה שנייה ילדה שלישית וזה לא משנה, אני לא רוצה מיליון בנות, רוצה רק אותך, אני לא משתנה. מתי תביני ששיניתי את הכל, אולי אני לא שחקן כדורגל אבל הפקיע את הגול, אולי אני לא זמר וגם אולי אין לי את הכל, אבל אני שר מהלב כי אני כבר לא יכול.